בדיוק עם תחילת המחצית השנייה, בשעה שהמחצית הראשונה הסתיימה בתוצאה 44-40 למדריד. תוצאה די מאכזבת למכבי. מכבי הובילה בשלב מסוים בשבע נקודות, 23-16. מכבי בתלבושת הכהה הכחולה, לאלה מכם שבצבע, תוגבת מימין לשמאל. הכדור נפתף על ידי רנטה מספר 7, עושה לאיתוריאגה, והוא מעלה את התוצאה ל-46-40. איתוריאגה משחק במקומו של ויין ברבנדר האמריקני הפצוע, שעבר ניתוח במשקה שלו וידר כחודשיים. ל-50-46, מתלהב ביציעים, קהל בעיקרו של ספרד, אבל יש כאן גם הרבה מאוד אוהדים יהודים, וגם באה קבוצה של אוהדים ישראלים מכל רחבי אירופה. חטיפת כדור של סילבר, הוא מאבד אותו, הוא יכול לצמצם בשתי נקודות. יורנטה עם הכדור לריאל מדריד, אבל אולי שומר פחות טוב, פחות מוצלח ממנו. עושה את סילבר משמאל ובפנים. שבע נקודות יתרון עכשיו לספרדים. שניים. ואחר כדור לספרדים, דיאס, הצבעה. שוב התלהבות גדולה ביציעים, ושוב עבירה של זיפמן, העבירה השלישית שלו. ניסיון קליעה אחד לחוסה לואיס דיאס, בין ה-21. הוא מסיים בקרוב את חוק לימודיו במשפטים. וויליאמס עם הכדור, ספרדים, יורנטה, ממש מכונה, יש לו המון מרץ, ואיתוריאגה חופשי לגמרי, 69-52. פות לסיום המשחק, מיקי ברקוביץ'. וקליעה מרחוק של ג'ים בוטרייט, שתי הנקודות הראשונות שלו. אריה מריניאק בקיצור, מה יכולה מכבי לעשות עכשיו כדי להציל את המשחק הזה? מצב מכבי תל אביב ברגע זה הוא קשה, מכיוון שגם הכושר הגופני של הספרדים כפי שנראה הוא טוב יותר. אם מכבי תל אביב לא תצליח להניע את ההתקפה בצורה מהירה ולהגיע למצבי קליעות טובים, הרי שהיא תוציא את הכדור, תתחיל את כל ההתקפות מתחת לסל שלה רק לאחר שהיא מוציאה את הכדור מהתקפות מתפרצות של הספרדים. הרואה סימולו, דיאס, ווליאן, רומי, איתוריאגה, רומי מקבל מתחת לסל, חסימה טובה של פרי, סילבר לארואסי, והוא נסה בעצמו מרחוק, קולע. ארבע נקודות למוטי ארואסי. השופט הבולגרי, ארבג'אן. אומרים לי שמכבי אף פעם לא נשחק שהוא שפט. מיקי ברקוביץ' חטף ויצא בהתקפה מתפרצת, צמצם עכשיו ל-10 נקודות. האם זו התאוששות של מכבי? האם אנחנו אומנם לפני סנסציה? ווליאן נאבד את הכדור, מכבי עכשיו עולה להתקפה נוספת, יכולה לצמצם ל-8 נקודות, אם אולסי יכול לקלוע, מוכר לוויליאמס. מיקי ברקוביץ' מרחוק, קצר מדי, סילבר חטף את הכדור וקולע. 8 נקודות יתרון בלבד לספרדים, וסיינס, באופן טבעי, מנואל סיינס, לולו, המאמן של הספרדים, מבקש פסק זמן. אמנם אנחנו על סף סנסציה, אז לולו סילבר עם הכדור. אולסי פרי, בפנים. 79 למכבי, 4 נקודות יתרון לספרדים, 3 דקות 18 שניות, ועכשיו פרדה מעלה עוד 2 נקודות. לספרדים, זיפמן, כמעט כמו הרלם גלובטרוטרס, וחטיפת כדור על ידי יורנטה מספר 7, כאן יהיה כדור ביניים. 2.90. מיקי ברקוביץ' לא הולך לוויליאמס, ניתח לסל, אבל יש עוד ניסיון אחד עכשיו כן. 84.90, דקה 48, 6 נקודות יתרון לספרדים. מתמרמרים על ההחלטה הזאת, ושם ההגנה של מכבי ממש השאירה את אברומייטיס חופשי לגמרי. הם הסתכלו אל השופטים, אברומייטיס היה חופשי לגמרי לקבל את הכדור ולהעלות ל-92-84, דקה 24 לסיום. זיפמן עם הכדור למכבי תל אביב. זיפמן, לו סילבר, אולסי פרי לא נכנס, וויליאמס מלמטה, כן,
העבירה של אברומייטיס. יורנטה עם הכדור. זיזמן שומר עליו. 15 שניות, 14, 13. כל מה שריאל רוצה עכשיו זה להחזיק בכדור ולנסות לקלוע ממש אחרי שיש על הזמן. 4 שניות, זה עבירה של השחקן התוקף. הכדור עובר למכבי. איתוריאגה היה זה שקיבל את העבירה הזאת או ביצע את העבירה הזאת. 3 שניות לסיום, 96-89 לריאל מדריד. ליסמן עם הכדור עכשיו, האם הוא יצליח להעביר אותו אפילו לחצי של ספרד? לא, המשחק נגמר, 96 לריאל מדריד, 89 למכבי תל אביב. ושוב נגוזו האשליות, נגוזו התקוות. ריאל מדריד בביתה אמנם הפסידה לסינודינה בשבוע שעבר, אבל מי שראה את המשחק הזה בווידאו טייפ, וכל שחקני מכבי וגם המאמנים ראו אותו, אמרו שלא הגיע לה לנסח, היא שיחקה את המשחק הטוב ביותר שלה, וגם הערב אולי את המשחק הטוב ביותר שלה, עוד יותר טוב, העונה נגד מכבי תל אביב, היריבה המושבעת שלה. אבל אל לנו להתאבל, זה לא הסוף כמובן למכבי תל אביב. ניצחון הערב היה מעלה אותה בביטחון מוחלט לגמר, אבל ההפסד הזה הוא חשוב לריאל, היא צריכה עוד לנסח את יתר המשחקים שלה. מכבי צריכה עוד ניצחון חוץ אחד, וכמובן ניצחונות, שני הניצחונות בבית, בשני המשחקים הבאים ביד אליהו, נגד היוגוסלבים ונגד האיטלקים. עכשיו ובכן, התוצאה היא 96 לריאל מדריד, 89 למכבי תל אביב, ואני מחזיר את השידור מן הפביליון במדריד לירושלים. מכבי תל אביב.